כדאי ואף רצוי. משפחה וחברים וסביבה תומכת הם גורם מכריע בהצלחה, אבל גם בכישלון של תהליכים כאלה. ובכוונה אני אומרת כישלון. צריך לדעת לעשות את זה נכון. לא אחת אני פוגשת מצבים שבהם אנשים ממקום של רצון ועזרה והכוונה יגידו, זה לא הזמן בשבילך לעשות את זה עכשיו, זה לא מתאים עכשיו, אולי לא תצליחי ואולי תשלמי איזה מחירים. זה באמת בא ממקום מאוד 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 טוב, אבל זה לא תמיד לוקח אותך למקום שאליו אתה רוצה להגיע. ההמלצה שלי היא כן לשלב את הסביבה התומכת, אבל לעשות את זה בצורה מושכלת, לדעת ולהתייעץ עם המאמן איתי, מתי לשלב, איך לשלב, את מה כן לקחת מהסביבה התומכת, את מה לא לקחת מהסביבה התומכת, כדי שבסופו של דבר לקחת את הדברים שהם טובים לנו ונכונים לנו, ולא לתת לזה להשפיע ולקלקל לנו בדרך.